ממש מתעניינת בחיות בסכנת הכחדה? כן, ואני יודעת שגם אתה מתעניין. כלומר, אתה יודע, לא שעשיתי עליך מחקר, פשוט שמעתי לגמרי במקרה. חשבתי, אולי אפשר ללכת יחד. לא, תודה. סתם, צחקתי. בואי נלך בשבת. ניפגש בתחנת הרכבת בשעה 10. ראית שתקבו לי קריטי? לגמרי. אני לא מאמינה שאת יוצאת איתו. הסתכלנו עלייך כל הזמן. הבחת לעצמך מעריצה. את האלילה שלי. את שולטת, צ'יגו. אני כזאת קולית, כזאת גדולה, כזאת מדליקה, אני כזאת, כזאת... אני כזאת מאחרת! בסדר, בדיקת חדשקון. הוא עדיין שם. אוי לא, משחת חדשקוני מטופשת. התחייבות ל-24 שעות. כן, בטח. איזה דבר מטופ... אוקיי, תשכחי את השיער, תתרגזי בבגדים. חייבת להתלבש, חייבת... זה ישאיר לי סימן! ביי, אמא, ביי, אבא! צ'יגו, את לא רוצה ארוחת בוקר? אוי, איזו פדיחה. אני לא מאמינה שאני מאחרת לדייט הראשון שלי. הכל אצלי פתאום השתנה אחרי הפגישה הראשונה. לא היה שם שביל נבחר, לא ידעתי מה יקרה מחר. יחד, יחד נשנה עולם, פושט לי עד עכשיו איזה זיבור מושלם. יחד, יחד זה תלוי בנו, אבל קשה לומר את זה שאתה מעורך. נתחבר ביחד, נתגבר על הפחד, חברים לנצח מטרה. אני לא מאמינה שאני מאחרת לדייט איתו. כלומר, זה לא סתם בחור. הוא הבן הכי מקובל בבית הספר. הוא המוביל החברתי, וכבר הזכרתי שהוא לוחם קנדו מדהים. וזה... כדאי לוודא שהכל מונח במקומו. שום דבר לא זז. לפחות היום השיער נראה די בסדר. אוקיי, איצ'יגו, מתחילים. הוא עוד לא עזב. זה סימן טוב. תהי רגועה, תהי קולית, תהי ברורה. איצ'יגו, היי. מה קרה? חתול נשך לך את הלשון? מצטערת שאיחרתי. אני מתעמלת, אתה יודע, ואני קצת נסחפתי שם! את לא מאחרת. הקדמת. אז אני... איזה יום יפה היום, נכון? כבר אמרת את זה. יופי. אני חוזרת על עצמי ואפילו עוד לא צהריים. קדימה, איצ'יגו, דברי על משהו מעניין, אבל לא מעניין מדי. אני לא רוצה להפחיד אותו. איצ'יגו? מה? הגענו. רגע! ברוכים הבאים למוזיאון המדע והפלא, ולתערוכת בעלי החיים בעלי נתון אדום. תשמעי, אני חייב לומר שאני מופתע מאוד. כן? כן, כלומר, זה כל כך מעניין. רציתי מאוד לראות את המוצגים שבה כשפתחו אותה בחודש שעבר. אבל ממש לא חשבתי שכל בית הספר ירצה לבוא איתי. מזל שרחרחתי קצת כדי לדעת במה אתה מתעניין, מה? לא כלום, אני לא ציידת. היי, תראה את זה! זה בטח הסמל של התערוכה או משהו. כן, חשבתי בדיוק אותו הדבר. תקשיב, בעלי חיים בעלי נתון אדום הם בעלי חיים בסכנת החדה והיעלמות מהכוכב לנצח. יש יותר מ-2500 זנים של בעלי חיים בסכנת הכחדה. וואו. היי, צ'יגו, תראי את זה. מה?
תמונה נדירה מאוד של חתול פרא. מדליק. תסתכלי עליו. אז לא נשארו הרבה מהם. זה כל כך עצוב. זה גורם לך לחשוב פתאום על הכל. כלומר, החיים שלנו כל כך עדינים, מושברים. איצ'יגו? כן, לא, כלומר, חשבתי לעצמי, אנשים צריכים לעשות יותר כדי להציל את העולם. כן, אני יודע. וואו, הוא חייך ככה בגלל משהו שאמרתי? בסדר, תישארי רגועה, איצ'יגו, שחקי אותה קולית. בואי נלך לראות את צורות החיים הימיות. לא יאמן. ראיו. מה קורה? בואי הנה, תראה את זה. אני חושב שמצאתי אותה. נו, אז איך יצא? לדעתי הפנדות נראות טוב עלינו. היי, בואי נעבור בחנות המתנות לפני שנלך. אז אני מניחה שאתה רוצה ללכת הביתה עכשיו. לא, בואי נסתובב. יש יום מאוד יפה בחוץ. זו הפעם החמישית שמישהו מאיתנו אומר את זה. כן, בדיוק חשבתי על זה. הטיול הזה גרם לי להבין מה אני מרגיש. די מביך אותי לדבר על זה, אבל אני רוצה שתדעי. לא, לא, אל תהיה נבוך. אני חושבת שאני יודעת מה אתה רוצה לומר, ואני מרגישה אותו הדבר. אני רוצה להקדיש את חיי לטבע. אני אציל את הכוכב הזה. מה קורה, איצ'יגו? אני צמאה. אני הולכת לקנות לי שתייה. תפסתי אותך. כן, אין ספק בזה. אני תכף חוזר. יש מכונת משקאות, לפני הכניסה הקדמית. אל תדאגי, אני כבר חוזר, איצ'י. בסדר? הוא קרא לי הרגע בשם חיבה? וואו, הוא ממש חיבק אותי. זה פשוט מדהים. אני לא מרגישה את הרגליים שלי, אני לא מרגישה את הרגליים. אני שולטת. וואו. איזה מקום חמוד! יופי, היא לבד. אני לא מאמין שאנחנו מניחים את גורל העולם בידיים שלה. תגיד מה שאתה רוצה, ראיו. אני רק מקווה שהמחקר של אבא יתברר כנכון. אל תדאג לזה. בוא נקווה רק שלא סיבכנו פה הכל. אני גדולה, אני שולטת, אני עיקולית, אני גדולה, אני גדולה! טוענת הממריץ הגנטי. אוקיי, על החיים ועל המוות. מחבר. מה הדבר הזה? מה קורה? לאן הוא היה מעלה? אני מרגישה נהדר. אויאמה? מה קרה? למה השמש כבר שוקעת? כי כבר כמעט 7 בערב. בטח, ברור. המיץ שלך. המיץ הראשון שלך התחמם, אז קניתי לך משקה קר חדש. תודה. אז אתה פשוט ישבת לך כאן כל הזמן? היה נחמד. לראות את העננים, להקשיב לך נוחרת. לראות את העננים, אה? אני לא מאמינה שנחרתי, כמה מביך. אנחנו חייבים ללכת. כן. קדימה, אני אלווה אותך הביתה מתחנת הרכבת. את עשית מה? אוקיי, תגידי לי שאת צוחקת. נרדמת בדייט הראשון? מי עושה דבר כזה? זו לא אשמתי, היה אור ו... לא חשוב, גם ככה לא תאמינו לי. ומה אם בזמן שישנת את ירקת על כולך, איצ'יגו? עוד דיברת מתוך שינה? תפסיקו להתגרות, זה לא היה עניין גדול, האויאמה אמר לי את זה בטלפון. תגידי לי שלא התקשרת למחרת, איצ'יגו. את אמורה לחכות לפחות יומיים אחרי דייט לפני שאת מתקשרת לבחור. אפילו קראתי את זה באיזה מגזין. לא התקשרתי למחרת, התקשרתי בערב. כלומר, בסדר, אני יודעת שזה נשמע רע, אבל אני חושבת שזה בסדר, בגלל שכשהתקשרתי אליו הוא אמר לי, היי איצ'יגו, ואני אמרתי לו, היי, אני כל כך מצטערת שנרדמתי לך היום. אבל ממש נהניתי, תודה רבה. זה בסדר, איצ'יגו, גם לי היה כיף. אנחנו צריכים לעשות את זה שוב פעם. רואות? ואז הוא אמר לי, בואי לחפש אותי בשיעור קנדו ביום שני. אוי לא! איצ'יגו, כדאי שאתה מערי. כן. אופס. אני חושב שאני איזיוטי. אני כבר לא חושבת זה ממילא. אני חושבת שזה החרב שלו. היי, יא!
מצוין, אויאמה. תמשיך ככה ואתה בדרך לתחרות הארצית השנה. תחרות אחת בכל פעם. יואו, כמה מעריצות יש לי, אויאמה. אני לא מאמינה עלייך, צ'יגו. תראי, אני חברה שלך, אז אני אבשר לך את זה בעדינות. פישל! אני מקווה שצילמת משהו, כי אחרת יישארו לך רק סיכרונות של הפעם היחידה שבה יצא לך לצאת לדייט עם האויאמה. את תהיה סקנה ואפורה ותחשבי על מה שהיה ו... את מקשיבה לי בכלל? מה זה? שום דבר. אוי לא! התמונה של האויאמה! תחזירי הנה! תפסתי. איצ'יגו... צ'יגו, תתעוררי! אני חושבת שירד היום גשם. על מה את מדברת? יש שמש בחוץ. ישנת עכשיו כמעט שעה, צ'יגו. אני יודעת שגברת מלון משעממת, אבל את לא רוצה לישון בארוחת הצהריים, נכון? ארוחת צהריים? אני חייבת חלב, פשוט חייבת. קוקו. לא האמנתי לזה בבוקר, איך נחתת ככה על הרגליים שלך? כן, חשבתי שאת גמורה. כן, גם אני מו. כלומר, אני לא יודעת איך עשיתי את זה. ראיתי את הבטון מתקרב אליי במהירות עצומה, עצמתי את העיניים ופשוט... צ'יגו. אני חושבת שאני אוכל בחוץ, לי! צ'יגו. מה קורה לי לעזאזל? ברצינות! כל אחרי הצהריים אני לא מצליחה להישאר ערה, ואז הבוקר אני נופלת ונוחתת על הרגליים שלי, ואז אני מתרגשת לגמרי ממראה של דג! רגע אחד... הנה את! היי! שמעתי על הצלילה הקטנה שלך מהקומה של אולם ההתעמלות. זו חתיכת נפילה. את בסדר? אני לא יודעת איך, אבל הנחיתה שלי הייתה מרשימה! מה קרה? כלום! אני בסדר! את בטוחה? אולי כדאי שתלכי לאחות. אל תדאג! פשוט יש לי היום יום לא טוב, זה הכל, זה כלום, באמת. טוב, יופי. אני עדיין חושב שכדאי שתלכי לאחות. מספיק לדבר עליי, איך אתה חתול? התכוונתי, מרגיש, אני לא יודעת מה קורה לי, אני לא שלטת בעצמי, אני חושבת שאני הופכת לחתול. כלומר, כבר נגמלתי מחיתול. איצ'יגו. מה זה, גשם? וואו. אני רק כמו שערה, לא פלא שהחתול לא רצה לצאת החוצה היום. בואי נלך מכאן. אוקיי, כאן הכל התחיל. אני אשחזר את הצעדים שלי. ישבתי כאן על הדשא, חיכיתי לאויאמה, ואז האדמה רעדה, והיה גם... אור משונה, ואז... למה פתאום נרדמתי ככה? אני לא יודעת. מה קרה לי בשבת, האויאמה? הרגשתי רק משהו מוזר, שמשהו קורה. אבל איפה? רגע, מה זה היה? מה ההרגשה הזאת? למה השיער על הגב שלי סומר? צ'יגו! זה האויאמה? זה הוא! כמה חמוד! הוא בטח עקב אחריי הנה. צ'יגו! איפה את? חכה, אני כאן! איך אני מגיעה לשם? איצ'יגו! איפה היא נמצאת? איצ'יגו? זו את? באיזה כיוון? איצ'יגו! הדבר הזה! אויאמה!
זה בסדר, איצ'יגו. מה? מי אתה? איך אתה יודע את השם שלי? אני רוצה שתלחמי בחולדת המוטציה הזאת שם. מה? אני? אל תעלבי, את כבדה יותר ממה שאת נראית. עזוב אותי! מי אתה? את באמת צריכה להיות מודאגת יותר ממנו. אוי, אמא! את חייבת להילחם בחיה, איצ'יגו. תני לי לעזור. עשיתי את זה שוב. איצ'יגו, כאן למעלה. לא הייתי בטוח שתזדקקי לזה, אבל עכשיו אני חושב שכן. זה כביון כוח. איזה כביון? טיליון כוח, פשוט תשמחי על עצמך, יש לך מה שדרוש כדי לעשות את זה. אני יודע שקשה להאמין עכשיו, אבל יש לך חושים חייתיים. הפעלת טיליון כוח! יש לנו מיומורפוזה! מצוין, איצ'יגו! חולדת מוטציה טובה! מה זה? תגיד יפה שלום! אני פשוט לא מאמינה שעשיתי את זה! אוקיי, אני מניחה שזה החלק שבו אני מעיפה את הדבר הזה! ביי ביי מוטציה! מי הוא מי הוא כאן? מי הוא מי הוא איתכם? על כדור הארץ נילחם! תאכל, חבר. אויאמה? אויאמה? אתה בסדר? לא רע, איצ'יגו. אפילו זרקת פנימה סיסמה של גיבורת על. אויאמה, תתעורר. אוקיי, אני חושבת שמגיע לי הסבר ממך. דבר מהר, עכשיו. ברור שמגיע לך הסבר, איצ'יגו. קייצ'רו. ותקבלי אחד בזמן המתאים. ואל תדאגי לחבר שלך, הוא יהיה בסדר. הוא רק מזועזע קצת, זה הכל. מה? ולגבייך, החיים שלך לא יהיו שוב אותו הדבר. את מיוחדת מאוד, איצ'יגו. תודה, אבל מי אתה? נעים מאוד להכיר. קוראים לי קייצ'רו הקסאקה השלישי. וזה השותף שלי, ראיו. הוא קשה קצת בסביבה כזאת. איצ'יגו היקרה, לכבוד הוא לי להיות בנוכחותך. את ליידי אמיתית. מה באמת? כלומר... קדימה, בואו נלך. בואו נלך, לאן? עדיין לא אמרתם לי מה קורה פה. מה הקטע של החתול והמלחמה במפלצת וכל המיומיו הזה, ו... אל תדאגי, בקרוב מאוד תגלי.